בדרך לאילת, 4 שעות נסיעה, צלילה בחוף הנסיכה. אוי, הגענו, איזה בוקר נפלא. מים כחולים יפים. שמש הבוקר מתנוצצת על פני המים. חוף הנסיכה. המזח נטוש, אין אף אחד. והמים צלולים. רוח צפונית קלה מלטפת את פני המים. שלווה אמיתית. כל זה בבוקר לפני שמגיע הקהל. גם אנחנו קופצים, המים נעימים, איזה ראות נהדרת. שושנון, שנקרא גם קלאונפיש דג לצן, שחי בין הזרועות הצרבות של שושנת הים שמגינות עליו. כמה מילים על המפרץ הנפלא הזה. 35% מהזנים שחיים כאן הם ייחודים אך ורק למפרץ הזה בגלל התנאים המיוחדים. אורך המפרץ 180 קילומטר. רוחב מקסימלי 25 קילומטר, עומק מקסימלי 1820 מטר, עומק ממוצע 900 מטר. הוא משתפל בתלילות והוא הים הטרופי הצפוני יותר בעולם. לפנינו דג נפוליון שגודל לממדי ענק. זהרון, שנקרא גם ליינפיש, חי כאן בהרמוניה מושלמת. פזיות ים סוף מרצדות סביב הסלעים והריאות נהדרת. רב נצרן שומר על קן הכינון שלו מפני כל מיני תורדנים. מתחת לסלע מסתתרת נפוחית, דג ארסי מאוד. ואנחנו ממשיכים מתחת למים לעבר המזח חזרה. מסביב לעמודים נחיל של דגים, דף דופים. המזח מושך אליו כל שנה אלפי מבקרים. לשחות עם כל כך הרבה דגים, ממש חוויה. חוף
חוף הנציחה מושלם לשנורקל, קל לגישה ומתאים לכל המשפחה. זן נוסף שנמצא במזח הנציחה, עופות אדם. להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל הצלה בתחתית. יום נפלא בחוף הנציחה אילת. תודה על הצפייה ונתראה בסרטון הבא.